שלנו שוב כאן איתכם, והפעם עם אימון חדש שנקרא האתגר הבא. לאחר פרסום הקלטת הראשונה, קיבלתי המון מכתבים מאנשים שכתבו כמה הם נהנו מן העבודה. הם מרגישים עלייה בכושר הגופני, ויש להם תחושה מחודשת של ביטחון עצמי. זאת הסיבה להוצאת הקלטת השנייה. והפעם רצינו לפתח אימון שיפעיל את כל הגוף, ושמתאים לאימון יומיומי וגם לאימון אחד כל יומיים, ושאפשר יהיה לשלבו עם הקלטת הראשונה. זכרנו כל הזמן שאנשים רוצים להנות בזמן האימון. בתקווה שזה יגרום לכם להתמיד בהתאמנות תקופה ארוכה יותר, הפעם יש מגוון רב יותר של תרגילים. כשהתחלתי להתאמן, הדבר היחיד שהטריד אותי, כמו את מרבית האנשים, היה המראה החיצוני. אבל עם השנים הבנתי שאימון טוב הוא יותר משתחלות לג'ינס מידה 36. וזה בעצם עיקרה של התוכנית הזאת. היא אתלטית מאוד, אבל היא לא מתמקדת רק בקוסמטיקה. בפעם הראשונה, צפו בקלטת בלבד. אל תתעמלו איתי. חשוב מאוד שתראו מה אתם עומדים לעשות, ושתקבלו תמונה כללית על האימון. בסוף הקלטת יש פירוט של כמה תרגילים מתוך האימון, שבהם אופן הביצוע והבטיחות חשובים ביותר. התחילו עם מחצית ממה שאני עושה. עם הזמן תגיעו לרמה שלי, ואל תחושו רגשות אשמה אם אינכם עומדים בקצב שלי. אינכם אמורים לעשות זאת. זאת אמורה להיות תוכנית שאתם גדלים איתה. למה אנחנו זקוקים? בקבוק מים, מגבת, מזרון, אם אין לכם שטיח או משטח רך, ותצטרכו גם מערכת משקוליות. כמו כן, נשתמש בציוד עזר והכוונה לכיסא. הכיסא נועד לשיווי משקל. ועוד הערה חשובה. האימון הזה נועד לבריאים. אם אתם חושבים שאינכם צריכים לבצע משהו, תוכלו לפעול בשתי דרכים. האחת, שימו בקול הרופא, והשנייה, שימו בקול גופכם. זכרו את דברי רג'י, שאמר שהכאב הוא סימן להפסיק. אינני מומחית, אבל רבים שואלים אותי מה אני עושה כדי להיראות כפי שאני נראית. לכן, באופן בסיסי, אני מראה לכם מה אני עושה. זו תוכנית האימונים שלי, היא מתאימה לי. אני רואה את התוצאות הפיזיות שלהן אני מצפה. אני מרגישה כפי שאני רוצה להרגיש. יש לי אנרגיה וזו הרגשה נפלאה. נתחיל עכשיו בחימום עם 3 נשימות עמוקות. אוקיי, נתחיל בחימום הצוואר. ידיים על המותניים, תנועות ראש מעלה ומטה. היזהרו לא להטות את הראש יותר מדי לאחור. למעלה, למטה. ועכשיו לצדדים. עכשיו, אוזן לחטף. אחת, שתיים. אחת, שתיים. סיבובי צוואר. התחילו מכאן ועשו סיבוב לימין. כמו קודם, זכרו לא להטות את הראש יותר מדי לאחור. ועכשיו, לשמאל. הנפת ידיים. אם לא נוח לכם להניף את הזרועות לגובה כזה, הרימו אותן רק עד גובה החזה. ועכשיו הצלבת זרועות ומתיחה. מתיחה. הצלבה, מתיחה. סיבובים לאחור. לפנים. אוקיי, סיימנו עם הכתפיים, נעבור למותניים.
אחיבו מעט את הפיסוק, יד ימין מעל הראש, ולשמאל, לימין, ושמאל, יופי. להטות את הגב ב-90 מעלות לפנים ולמתוח, למתוח. כן. עכשיו כפיפה עד למטה ולגעת באצבעות הרגליים. אוקיי, עכשיו רגליים ברוחב הכתפיים. זכרו, לא לכופף את הגב, הכפיפה צריכה להיות במותן. תשתדלו לשמור על ברכיים ישרות. ומטה, למעלה, כפיפה מהמותן. עכשיו זרועות מקופלות לפני הגוף. מרפקים מורמים והטיות. למשוך זרוע ימין עם זרוע שמאל ולהפך. למשוך, למשוך. ועכשיו ידיים למעלה לסיבובי גב. כאשר אתם יורדות למטה, יש לכופף מעט את הברכיים. מעט. These waves are all around us now. ועכשיו לכיוון השני. אוקיי, עכשיו נחמם את המותניים. רגליים בפיסוק ותנועות מצד אל צד. ועכשיו עד למטה למתיחה חזקה. זכרו לעצמי דקב ימין לרצפה. כפות ידיים ליד כף הרגל והרימו אצבעות רגל שמאל. ישענו על הידיים ונעבור לצד שני. עקף שמאל על הרצפה, אצבעות רגל ימין למעלה. וחזרה למעלה. הטו את המותניים, גוף לפנים ומתיחות כלפי מטה. לשמור שהברך לא תדחף קדימה מעבר לקו הקרסול. תרגישו את המתיחות בירכיים. קרבו מעט את רגל שמאל והרימו את אצבעות רגל ימין. נעבור לצד שני. להגדיל שוב את הפיסוק ומתיחות ברגל ימין. תקפידו שהברך הקדמית לא תעבור את קו הקרסול. עכשיו לעבור לענפות רגליים. עמדו זקוף, ידיים לצדדים, והניפו את אצבעות רגל שמאל לכיוון יד ימין ולהפך. לא להוריד ידיים. אוקיי, ועכשיו נתכונן לריצה. רגליים צמודות, ברך למעלה. ומשיכה. משיכה. זהו. ועכשיו הכינו את המים, את המגבת, ואני עוברת לתרגילי לב ריאה.
ועכשיו נתחיל ממש באימון. נתחיל להמריץ את הדם ולהחיש את פעימות הלב. נרוץ במקום. אני תמיד מתחילה ברגל ימין. עכשיו הרימו ברכיים אל הידיים. ועכשיו עקבים אל הישבן. ועכשיו רגליים ישרות לפנים. ועכשיו לאחור. ועכשיו ענפות לצדדים. ועכשיו ניטורים במקום. ועכשיו לפנים ולאחור. ועכשיו מצד אל צד. וניטורי מספריים. נתחיל עם רגל ימין לפנים. בקפיצה זו הקפידו שהברך לא תעבור את קו הקרסול. וניטורי מספריים לצדדים. זכרו לשחרר הכל, מותניים, ברכיים, קרסוליים, כך תפחידו את הזעזועים. ועכשיו מים. הדבר הבא הוא קריאות לפנים. חשוב מאוד לזכור שכאשר יורדים, לא לדחוף את הברך מעבר לקו הקרסול. לכן זכרו לעשות צעד רחב לפנים כדי שהברך לא תתכופף כך. רגל שמאל נשארת במקום, ברך ימין עולה למעלה, ונעשה קריאה לפנים כשהכף פוגע ברצפה ואחריו האצבעות. התרגיל דורש שיווי משקל, אם אתם רוצים להיעזר בכיסא, אתם יכולות. אוקיי, נעשה 10 קריאות. ברך ימין למעלה, קריאה לפנים ודחיפה בחזרה למעלה. זה החלק הקשה. זהו, 10 קריאות, כעת שימרו על שיווי משקל וזכרו שבזמן הקריאה אסור לברך לעבור את קו הקרסול. יורדים לאחור ואחר כך מרמים את הברך למעלה. שוב 10 קריאות. אוקיי, ושוב 10 קריאות. עכשיו נשלב את השתיים לספירה 1-2. הנה, תראו. למעלה, לפנים, לדחוף בחזרה ולאחור. עליכם להרגיש זאת בשריר הזה. שחרור קצר, ועכשיו רגל ימין קבועה, ורגל שמאל נשלחת לפנים. ברך למעלה, עקב באצבעות. ושוב צעד רחב כדי שהברך לא תידחף קדימה. והרימו את הברך השנייה, האחת, שתיים.
כי עכשיו אנחנו נשלב את הקריאות. ברך שמאל למעלה, לפנים, למעלה, ולאחור. לחזור. למעלה, לפנים, למעלה ולאחור. אוקיי, ועכשיו הפסקה. אתם חייבות לנצל את ההפסקות האלה. לשתות, לנשום. אוקיי, עכשיו נתחיל עם רגל ימין. זינוק לפנים ולהחליף רגליים. זינוק והחלפת רגליים. עכשיו, מן הקרא לאחור להנפה לפנים. ועכשיו, תשמרו על שיווי המשקל שוב. בכל הנפה תגיעו יותר גבוה ויותר גבוה ויותר גבוה. אוקיי, בפעם האחרונה. יופי. עכשיו להחליף רגליים. להתרומם גבוה, כף רגל אל כף יד. אוקיי, עכשיו קפיצות מספריים עמוקות. גם כאן, להקפיד שהברכיים לא יקדימו את קו הקרסול. להשתמש במותניים, משם בא הכוח. יופי, הפסקה. לשחרר רגליים, להתנגב, לשתות, לשתות, זה חשוב. ועכשיו נעבור לניתורים ארוכים לפנים ושני ניתורים קצרים לאחור. מוכנים? אוקיי. אחת, שתיים, אחת, אחת, שתיים. אוקיי. זהו. עכשיו רגליים בפיסוק לקפיצות בהטיות מותניים. הטיות מצד לצד. ועכשיו לרדת לעמידת פליה, לרדת נמוך וניתור. יופי. זהו, במים. ועכשיו אנחנו עוברים לדילוגים. נתחיל עם הרמת ברך ימין לגובה החזה ודילוג. 10 דילוגים על רגל ימין. ועכשיו שמאל. דילוג גבוה. עכשיו ננער רגליים ונעבור להחלקה. תוודאו שיש מקום בשני הצדדים, רגליים בפיסוק רחב, רגל שמאל לאחור, כמו בהחלקה על הקרח,
וקפיצה הצידה, וקריאה. עכשיו נעבור ליפן, למתאבקי הסומו, קריאה עמוקה והרמת רגל ימין, קריאה, ושוב פעם ימין, שמאל, ימין. וכמובן מים. ונעבור לבעיטות קראטה. זה כיף, כי זה מקנה תחושת ביטחון עצמי. ידיים לפנים, כמו באגרוף, רגל שמאל לפנים, ברך ימין עולה קדימה, ובעיטה. אחת, שתיים. והחליפו רגליים. זה תרגיל טוב לשיווי משקל. אם אתם מתנדדים, התרכזו בבעיטה קדימה. אוקיי, נחזור לבעיטות ברגל ימין. רגל שמאל לפנים, והפעם נניף את זרוע שמאל לפנים. אנו נניף את רגל ימין מהצד ונחבוט בכף יד שמאל. חבטה, חבטה. אם אינכם מגיעים לגובה כזה, אנמיכו את היד. עם הזמן יהיה לכם הרבה יותר כוח ותגיעו גבוה יותר. ועכשיו נעבור לרגל שמאל. רגל ימין לפנים, יד ימין מעליה, אגרוף שמאל למעלה, אניפו את רגל שמאל מהצד וחבטה. אוקיי, 10. נשוב לבעיטות ברגל ימין. והפעם נרים את יד ימין ונניף את רגל ימין לפני הגוף וניתן חבטה בצד החיצוני של כף הרגל. אגרוף שמאל למעלה, ואחת, שתיים, שלוש, ארבע. אוקיי, 10. ואותה בעיטה ברגל שמאל. רגל שמאל לאחור, יד שמאל לפנים. זכרו שככל שהזרוע גבוהה יותר, הבעיטה קשה יותר. אז אם קשה לכם, אנמיכו מעט את היד. רגל שמאל לפני הגוף וחבטה החוצה. אחת, שתיים, שלוש. אוקיי, 10 ועוד הפסקה קטנה. ואחריה סדרת רגליים אחרונה, ואז נשמח כי עשינו את זה. אוקיי, עכשיו נעשה כפיפות ברכיים ורגליים צמודות. כפיפות לחצי הגובה, להתרומם ולהימתח כמו מתעמלים, וידיים בחזרה לברכיים. ועכשיו בהתרוממות נרים שתי זרועות לפנים ואיתן גם רגל ימין, אחר כך רגל שמאל. ושלוש, ארבע, יופי. ועכשיו ידיים לצדדים והנפת רגל הצידה. ימין, אחת,
ושמאל 2. ולבסוף ידיים לפנים ורגל מונפת לאחור. ימין 1, שמאל 2, 3, 4. וסיימנו עם הרגליים, ניתן להם מתיחה, מותחים את שרירי הירך, הברך מצביע כלפי מטה, הצמידו את העקב לאחוריים. אם אתם צריכים להישען על כיסא, עשו זאת. אוקיי, ונעבור רגל שמאל, ברך מצביעה כלפי מטה. שתי רגליים בהצלבה, ימין על שמאל, ותנו למשקל גופכם למשוך אתכם לרצפה. החליפו רגליים ולמשוך כלפי מטה. ועכשיו קחו לגימת מים ונעבור למזרון לעבודה על פלג הגוף העליון. הכינו מזרון ומשקוליות. בינתיים הניחו את המשקוליות בצד, אנחנו נתחיל עם שרירי הבטן. שכבו על הגב, ידיים לצידי הגוף, קרבו ברכיים עד לחזה, נשיפה בהרמה ושאיפה בהורדה. נעשה 20 הרמות ברכיים. עוד 10. תצמידו כפות רגליים לרצפה, ידיים מאחורי העורף, ונעשה חצאי כפיפות כלפי מעלה. לא למשוך עם הזרועות כדי לא לכופף את הצוואר. אנחנו מתרוממים בכוח שרי הבטן כשהסנטר והחזה מובילים. לא לכופף צוואר לפנים. וזה 20. ידיים עדיין מאחורי העורף, הצמידו ברכיים, הטו אותן עד המזרון בצד ימין, וכעת חצאי כפיפות ישר לפנים כשהסנטר מוביל. 1, 2. עליכם להרגיש זאת במקום הזה, בצד הבטן. ואותו דבר לצד השני, הפילו את הברכיים לצד שמאל וכפיפות כלפי מעלה. 2, 3.
חזרו לשכיבה על הגב, ועכשיו נעבור לכפיפות בטן מלאות. אם יש לכם בעיות בגב התחתון, תעשו עוד סדרה של חצאי כפיפות. אם אתם מסוגלים לעשות כפיפות בטן מלאות, הצמידו את הגב התחתון אל המזרון, ואנו נתגלגל מעלה, להוציא אוויר בעלייה, ונתגלגל חזרה לשכיבה. יופי, 20 כאלה. וכעת נשחרר את שרי הבטן, גרבו את הברכיים על החזה. איזו הקלה. ועכשיו רגליים ישרות על המזרון, שחררו את הבטן ונעבור לשרי חזה. אני אעשה זאת בתנוחה זאת, כשכפות רגליי על המזרון, ברכיים כפופות וגב תחתון צמוד למזרון. אם יש לכם בעיות בגב התחתון, תוכלו להרים רגל אחת ולהשעינה על הברך השנייה, כדי להצמיד את הגב התחתון אל המזרון. ואם עדיין יש שם רווח, הרימו שתי רגליים, ברכיים כפופות בצורה זו, עד שלא יהיה רווח בין הגב לבין המזרון. אני יכולה לעשות את זה בתנוחה הזו, אך אם אתם לא מצליחים, נסו אחת מהדרכים האחרות. קחו את המשקוליות, נתחיל במצב זה ונעביר את שתי המשקוליות אל מעל הראש, ובחזרה לצידי הגוף כמעט עד הרצפה. למעלה. שלוש. וככה. עשר. ושוב המשקוליות במרכז וסיבובים לשני הצדדים. למעלה מעל הראש, לצדדים, למרכז ולפנים. אם קשה לכם לעשות סיבובים גדולים, עשו סיבובים קטנים יותר. אם זה כואב לכם, הפסיקו. עשר. ועכשיו סיבובים פנימה, הורידו את המשקוליות לצידי הגוף, בסיבוב אל מעל הראש ולמעלה. שתיים, שלוש, עשר. עכשיו נעשה תנועת מספריים עם הזרועות. יד ימין מעל הראש, יד שמאל לצד הגוף, ולהחליף ידיים. שתיים. שלוש. ותנועות מספריים לצדדים. מצליבים ידיים לפני הגוף עם המשקוליות ופותחים את הזרועות לצדדים כמעט עד הרצפה.
מצליבים ופותחים. וחזרה למרכז, וכעת נעשה חצאי סיבובים מעל הראש וחזרה לפנים ולמעלה. מעל הראש, חצי עיגול ולמעלה. יופי. ועשר. ועכשיו לצד שני. ידיים לצידי הגוף, לצדדים ולמעלה. למטה, חצי עיגול וללחיצה למעלה. עשר. עכשיו נוריד את המשקוליות מטה אל החזה ואל הצדדים ולמעלה. מרכז, צדדים ומעלה. שלוש. ארבע. יופי. ללחוץ למעלה. 10. עכשיו ידיים מעל הראש ונצמיד אותן בין הברכיים. 1. בחזרה מעל הראש. 2. לחיצה מעלה. 3. 4. עשר, ועכשיו לכיוון השני. ידיים על הרצפה לצידי הגוף, כפות ידיים כלפי מעלה, ונצמיד את המשקוליות גבוה מעל הראש, וחזרה לצידי הגוף, ושוב למעלה. שלוש. ארבע. עוד אחד, ודי. אוקיי, להשאיר ידיים למעלה, בסיבובים של כפות הידיים. שלוש, שתיים, זהו. וסיימנו עם המשקוליות לחיזוק החזה, הניחו אותן לצידי הגוף, ועכשיו נעשה תרגיל שקצת יצרוב לנו בשרי החזה, ידיים למעלה, נעשה תנועת מספריים קצרה במהירות הכי גבוהה במשך 30 שניות. מוכנים? אוקיי. You know I love it when you're near me, you're near me. הורידו ידיים ונעבור לסדרת הרגילים שנייה לשרי הבטן. הרימו רגליים ישרות למעלה ובעזרת שרי הבטן התחתונה הרימו את האגן מעל המזרון, הרמה קטנה של 2-3 סנטימטרים בלבד. 4, 5, 6, לדחוף את הרצפה עם כפות הידיים. Please give me more, I need it, I want it. You can say I'm all up on it. So can you come up for a second, baby, second, baby? אוקיי, 20. הרגליים עדיין למעלה, כופפו מעט את הברכיים, הניחו רגל על רגל, ידיים מאחורי העורף, וכעת נרים את החזה מעלה. לא למשוך עם הידיים, אלא להרים עם שרי הבטן העליונה.
20. הניחו את כפות הרגליים על הרצפה, ברכיים כפופות. כעת הניחו כף רגל שמאל על ברך ימין, יד שמאל על הבטן, וכעת להתרומם בהטייה לשמאל. 3, 4. תרגישו קיבוצים בהטייה לצד. 20. ועכשיו לצד שני, כף רגל ימין על ברך שמאל, יד ימין על הבטן, ושוב כפיפות והטיות. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. ולסדרה האחרונה של שרי הבטן, לקפוף את הברכיים רק מעט, ידיים מאחורי העורף, ונרים רגל שמאל, כל פלג הגוף העליון מתרומם לכיוון הרגל המורמת. אחר כך נרים רגל ימין ונקפוף אליה ולשמאל. 3. אוקיי, ועכשיו נשחרר את שרי הבטן, ברכיים אל החזה. זה כבר משחרר. ועכשיו ישרו רגליים, ידיים מעל הראש, מתיחה ארוכה של הבטן. ועכשיו נקום ונעבוד על השריר הדו-ראשי והשריר התלת-ראשי על הכתפיים ועל הגב. לכן נצטרך משקוליות ולא נצטרך את המזרון. עמדו בפיסוק ברוחב הכתפיים, ברכיים כפופות מעט, גב זקוף, ונתחיל עם השריר הדו-ראשי. הרמות רגילות, המרפקים נעוצים במותניים, להוציא אוויר בהרמה ולנשוף בהורדה. בעשר, השאירו את הידיים למעלה, הפנו את כפות הידיים אל הראש ולמעלה. 10 פעמים. הורידו ידיים לצדדים, וכשכפות הידיים פונות אל הגוף, הניפו את הידיים לצדדים כשהמרפקים מובילים 10 הנפות. 3, 4. עכשיו נטה את הגוף לפנים, הגב נשאר ישר, הברכיים כפופות יותר, ידיים למטה, וכעת נרים את המרפקים ונלחץ את השכמות זו אל זו. 10 לחיצות. אוקיי, עמידה סקופה, ענפות אחוריות, הפעם כפות הידיים פנות אל הרגליים, ברכיים כפופות מעט, כתפיים לאחור, גב זקוף ו10 הרמות. לא להישבר. בעשירי השאירו את הידיים למעלה, כפות ידיים לפנים, ברכיים כפופות ו10 הרמות מעל הראש.
עכשיו ענפות קדמיות, כפות ידיים פונות אל הרגליים, כתפיים משוכות לאחור, גב זקוף, מרים את הזרועות לגובה העיניים ומורידים. למעלה, מטה. עשר, ושוב חתירה בהטייה, זכרו אגב ישר הברכיים כפופות וללחוץ את השכמות. עשר, ושוב עמידה ישרה, ענפות אחוריות אבל נחליף ידיים, נתחיל עם יד ימין. עכשיו ידיים צמודות למטה, אפשר לשלב אצבעות ומתיחות לשריר התלת ראשי. מעל הראש, מרפיקים סמוך לאוזניים וניישר מעל הראש. שתיים. שלוש. נסו לשמור על גב זקוף ולא לחופף ברכיים. ועכשיו תנועות שחיית חזה, ידיים בגובה החזה, ותנועות שחייה לפנים. ושוב הטיה לפנים ולמעלה. עכשיו ענפות רגילות עם החלפת ידיים. נתחיל ביד ימין, ועכשיו שמאל, ימין, שמאל. עכשיו ידיים בגובה כתפיים, רחוקות יותר מהגוף, ברגיים כפופות, ונצמיד אותן מעל הראש ובחזרה לצדדים. ובחזרה לצדדים, מעל הראש, בחזרה לצדדים. יופי. עכשיו כופפו מרפקים ב-90 מעלות, ידיים צמודות, וענפות לצדדים במרפקים כפופים. ענפות עד למצב מאוזן, המרפקים מובילים. חמש, שש. אחרון ודי, ושוב חתירה בגב נטוי, ולמשוך למעלה. ניתן לזרועות מנוחה קצרה ונעבוד על המותניים. אוקיי, ועכשיו ענפות ידיים לצדדים בגב נטוי לפנים. אולי המשקוליות יהיו לכם כבדות מדי ולא תוכלו לעשות הרבה ענפות, במקרה זה אתם יכולים לוותר על המשקוליות ולהניף רק את הידיים. אוקיי, נתחיל. שתיים. אוקיי, עמידה ישרה וסיבובים לאחור.
ככל שמתעייפים, הסיבובים קטנים. לכן נתחיל מכאן. זה 4, נרחיב את התנועה. 5, 6, 7, 8, אוקיי. עכשיו התאה לפנים, מרפקים למעלה, ניישר את הזרועות. עבודה על השריר התלת ראשי. עמידה ישרה, ושוב סיבובי זרועות, הפעם לפנים. עשר. ושוב חתירה בגב נטוי, ברכיים כפופות, גב ישר ולמעלה. Four, five, six, seven. בעשר לעמוד ישר ונשלב שריר דו ראשי עם תלת ראשי. יד ימין גבוה מעל הראש, לכופף את המרפק והמשקולת יורדת מאחורי העורף, ועכשיו יד ימין מתיישרת למעלה ויד שמאל מתכופפת אל החזה. אחת, שתיים, לא לשכוח לכפוף ברכיים ונחליף ידיים. יד שמאל מעל הראש ויד ימין לצד הגוף. עשר. יד ימין אל רגל שמאל, חזרה למעלה, ויד שמאל אל רגל ימין. שתיים. ברכיים כפופות. ידיים בגובה כתפיים, ימין למעלה, שמאל למעלה, ימין, שמאל. ידיים צמודות לפני הגוף, ונרים את המשקוליות עד הסנטר, מרפקים למעלה. ועכשיו זה דומה לאגרוף. נשלח את המשקולית לפנים בגובה העיניים. שתיים, שלוש. אוקיי, נשחרר את הידיים לשנייה ונחזור לתרגיל. יד ימין מן המרכז שמאלה, חזרה למרכז ויד שמאל ימינה. זה התרגיל האחרון. יפה, להמשיך לעבוד בהצלבה, מינה, שמאלה. אוקיי, סיימנו עם הזרועות, ידיים לצידי הגוף, נערות הכתפיים, ברכיים מעט כפופות, הטיות לימין, לשמאל, וזו הרפיה. כופפו את המרפקים וסובבו את פרק כף היד. שלושה סיבובים פנימה ושלושה החוצה. וסיימנו עם תרגילי הידיים. שתו מים, הכינו את המזרון, אנו נרד לסדרה נוספת של שרירי בטן, ואחר כך גב ומתיחות, וזהו. אוקיי, נשכב על הגב, רגל ימין מעל רגל שמאל, שתי רגליים מעלה, ולהחליף. שלוש.
ועשרים. ועכשיו אופניים איטיים. ידיים מאחורי העורף, רק כדי לתמוך בצוואר, לא למשוך למעלה. ברך ימין עולה, והגוף מתרומם לקראתה ויורד. ברך שמאל, והגוף עולה אליה, ואז ימין, והשמאל. עשר, שמרו על בטן שטוחה. עשרים, התרגיל הבא כפיפות לצדדים. יש שלוש תמוכות לתרגיל הזה. למתחילים יש להניח זרוע אחת לפנים על הרצפה ולהרים רק פלג גוף עליון. למתקדמים יותר, הרימו גם רגל אחת, ואז ננסה להרים שתי רגליים. כך. אני אתחיל לצד ימין, כמו תמיד, אז תסלחו לי. אם שוכבים לצד ימין, זרוע ימין פשוטה לפנים, יד שמאל מאחורי העורף. ואחת, שתיים, שלוש, הו! להחזיק מעמד. ועשרים, התגלגלו לצד השני, זרוע שמאל פשוטה לפנים, יד ימין מאחורי העורף, ולהתרומם. שתיים, שלוש. נשוף במאמץ. ועשרים, התרגיל הקשה ביותר מאחורינו. הסדרה האחרונה משלבת מתיחות גב עם כפיפות בטן. אוקיי, אני מזדקפת, ברכיים כפופות מעט, מתה את הגוף הצידה, עושה כפיפת מרפקים אחת, ימינה, ואז חזרה למרכז, ופעם הבאה, שמאלה. אם יש לכם בעיות גב, תדלגו על כפיפות הבטן המלאות, ותעשו רק את ההטיות, או את חצאי כפיפות הבטן. נעשה 20 עליות בטן ונתחיל. אוקיי, ימינה וחזרה ושוב פעם כפיפת ידיים שמאלה. התרגיל הזה מחמם את שרירי הגב, כי מיד נעבור לתרגילי גב. עוד שתיים ועשרים. אוקיי, לשכב על הגב, סיימנו עם שרירי הבטן. נתגלגל על הבטן. קבוצת השרירים הזאת לא מופעלת באופן רגיל, לכן צריך להתחיל בעדינות. אם אתם מרגישים אי נוחות, הפסיקו. ואם לא תצליחו לעשות את כל התרגילים, זה בסדר, עם הזמן השרירים יתחזקו. אוקיי, אז נפשוט זרועות ורגליים, נרים זרוע ימין ורגל שמאל ביחד, ונוריד. 10 פעמים.
אוקיי, זרוע ימין ורגל שמאל ביחד ולהוריד. יופי. אם אתם מרגישים כאב, הפסיקו והתוועצו ברופא. אוקיי, עשר, ועכשיו זרוע שמאל ורגל ימין. למעלה, למטה. ועשר. בתרגיל הבא, הרגליים צמודות לרצפה, ואנו נעשה תנועות פרפר באוויר. בלי תנועות פתאומיות, אלא רק הרמת ראש, ידיים לצידי הגוף, ובחזרה. עד עשר. בעשירי, השאירו את הידיים לצדי הגוף, הניחו את הסנטר על המזרון, כפות ידיים לוחצות את המזרון, ונרים את שתי הרגליים יחד 10 פעמים. ללחוץ מעלה. ועשר. עכשיו נשלב הכל ביחד. ידיים פשוטות לפנים, ונרים ידיים ורגליים. אחת, ולמטה. שתיים, הכל עולה. הכל יורד. ומנוחה. ידיים לצד החזה, ונתרומם לאט, סנטר מוביל, אחריו החזה, מותחים את שרירי הבטן, נסו ליישר את הזרועות, מתחו את שרירי הבטן וחזרה לאט לאט לאט. ומעלה. ומטה. לאט. ואחרון. למעלה. כשאתם למעלה, עברו לעמידה על הברכיים. ומתיחה לאחור. לגרור את הידיים על המזרון, הרגישו את המתיחה בגב התחתון, תמתחו חזק, וחזרה למרכז. וכעת, הטיה לצד ימין, המתיחה צריכה להיות בהתאם ליכולת. עכשיו נרד לישיבה, לכף שמאל, לרדת עד שתרגישו כאב. אני יכולה עד למטה, אבל מי שלא יכול, אז שלא יעשה. אם הברכיים כואבות, יישארו גבוה יותר. ובחזרה למרכז, ולצד שמאל, שוב מתיחה, יורדים לישיבה על עקב ימין. אני מזכירה, כל אחד בהתאם ליכולתו. אתם צריכים להרגיש את המתיחה כאן בצד. חזרה למרכז, וכעת להתרומם על קצות האצבעות, פיסוק קל, מתיחות לשרי השוקיים, תנועת הליכה, ימין ושמאל. אוקיי, חמש פעמים, ארבע, חמש. ועכשיו נעבור לישיבה. הצמידו את כפות הרגליים, נוריד את החזה לכיוון הרצפה, תרגישו את המתיחה כאן. למתוח. נסו לקרב את כפות הרגליים אל הגוף, ובעזרת המרפקים דחפו את הברכיים לרצפה. עכשיו נפשוט רגל ימין, רגל שמאל מקופלת פנימה, ונמתח את הגוף מטה. כדאי להישאר בתנוחה זו זמן רב ככל האפשר. נמתוח. ולצד שני. למטה, להוריד את החזה אל הרצפה ולהישאר ככל שאתם יכולים.
אוקיי, עכשיו שתי רגליים לפנים, והורידו את החזה לכיוון הברכיים. תרגישו את המתיחה. העזרו בידיים כדי למשוך את עצמכם למטה. ונשים רגל ימין על רגל שמאל, ושוב כפיפה מטה. למתוח. ועכשיו, רגל שמאל על רגל ימין, ולמתוח ולכפוף מטה. כעת, לחבק את הברכיים, וכאשר הגב מקומר, נתגלגל קדימה ואחורה שלוש פעמים. זה צריך להיות נעים, כמו עיסוי לגב. אם זה לא נעים, אל תעשו את זה. אוקיי, שלוש. למטה, ידיים לצדדים, רגליים פשוטות לפנים, גוף כבד על הרצפה. יופי. הנה הסברים נוספים על כמה מן התרגילים הכלולים באימון. המידע הזה יאפשר לכם לבצע את התרגילים בצורה הבטוחה והיעילה ביותר. בהטיות ראש למעלה ומטה, ישמרו שלא להטות את הראש יותר מדי לאחור, רק עד הנקודה שאתם מרגישים בנוח. בסיבובי ראש, כמו בתרגיל הקודם, יש לשמר לא להטות את הראש יותר מדי לאחור. אם בענפות ידיים, בתנועת מספריים, אתם חשים אי נוחות או שיש לכם בעיות מן העבר בכתפיים, הניפו את הזרועות רק עד גובה החזה. בהטיות גב לפנים ישמרו שלא לחופף את הגב. ההטיה באה מן המותניים, וזכרו לחופף ברכיים. בקריאת צעד לפנים יש לוודא שהברך נמצאת בדיוק מעל הקרסול. בקפיצות מספריים לפנים יש לשמור שהברך לא תעבור את קו הקרסול. בקפיצות מספריים לצדדים העזרו במה שנקרא בלימה משולשת, שהיא בלימת הזעזוע בעזרת הקרסול, הברך והמותן. זו תנועה המשכית, ביצעו אותה בלי הפסקות. בחריאה עמוקה לפנים שימרו על ברך מעל הקרסול. תוודאו שהצעת די רחב כדי למנוע דחיפת הברך לפנים. כדי לשמור על שיווי משקל בחריאות, אפשר להיעזר בכיסא. גם בחריאות מתחלפות, שימרו שהברך תהיה מעל הקרסול ב-90 מעלות. אם קשה לכם לבעוט בעיטה כשתיק כשהיד גבוהה, פשוט תנמיכו את היד. בירידה לעמידה שפופה, אל תנעלו את הברכיים כשאתם מזדקפים, שימרו אותן כפופות מעט. בכפיפות בטן מלאות, התרוממו בעזרת שרירי הבטן, ואל תמשיכו עם הידיים, שימרו על גב כמור וכוונו את הסנטר אל הברכיים. זה ימנע מתחים מיותרים בגב וגם בצוואר. זאת תנוחה נוספת לכפיפות בטן מלאות. אם יש לכם בעיות בגב התחתון, תעשו סדרה נוספת של חצאי כפיפות במקום כפיפות מלאות. הרמת שתי הברכיים עוזרת להצמיד את הגב התחתון לרצפה. אם קשה לכם לבצע סיבובים גדולים בידיים, תעשו סיבובים קטנים יותר. אם גם זה מכאיב לכם, הפסיקו והיוועצו מיד ברופא.
בתרגיל החתירה בהטייה לפנים, זכרו לחופף את הברכיים, לשמור על גב ישר ולהטות את הגוף מן המותניים. בתרגיל כפיפות בטן וכפיפות מרפקים לצד, יש לוותר על כפיפות הבטן אם יש לכם בעיות גב ולבטא רק את ההטיות.